שלום, אני עכשיו, זה סוג של מדריך, אני לא הולך להראות לכם איך עושים את זה, אבל זה, אני אראה לכם איך אני משתמש בזה, משהו מגניב, רכבת, מי שלא הבין, אז יאללה בוא נצא. טריין, קצין, ועכשיו אני לא אדבר, פשוט אני אעשה את זה לא בהילוך מהיר, אבל זה, אוקיי. אני כבר הייתי בפנים, אני אצא, כניסה. יש לי פה קופסה עם אביזרים וטוב, יאללה בואו נצא. כאן היה לי עולם המים, אבל בסוף קטעתי אותו כי יש הצפה שם. מצטער. I'm sorry. Oh. אתה מצלם את זה? חזר! אתה מצלם את זה? תראו עכשיו את הרכבת מלמעלה. מגניב, לא? אולי פעם הבאה אני אעשה מדריך איך לעשות, אבל לא רכבת כזאת גדולה, אני אעשה את זה בקצר ואתם יכולים לבחור את הגודל של הרכבת שלו. אני אראה איך לא עושים את זה אולי במדריך הבא. בואו נראה מי מגיע ראשון. זה הכל כמובן. טוב, עד שצפיתם, יאללה ביי.